האמת שלא יודע כמה מודעים כאן על ההשפעה שזה גורם בעולם כולו, המפגש בין הרב סגורקה והאפיפיור, אבל בבואנוס איירס למשל ביום ראשון הייתה תפילה משותפת בכיכר הוותיקן של יהודים, קתולים ומוסלמים. מצד שני, יצא לי שבימים האחרונים קצת לבדוק, ומצאתי כמה אתרים קתולים שמאוד תוקפים את האפיפיור על הקשר איתך דווקא, על זה שהוא בוגד כאילו בכנסייה הקתולית. איך אתה מרגיש שהוא, בטח הוא יודע את זה, שני הדברים על השפעה חיובית בעולם, גם אם יש לך מחשבות על ההשפעה על העולם היהודי גם כן, על הקרבה הזאת, ומצד שני, איך הוא מתייחס למתנגדים, למעשים שלו. הוא אינו מתייחס, הוא הולך הלאה, וגמרנו. ובאשר נוגע, ואני מודע לכך, זה לא, זאת לא, אני נכנס שם ב... לפעמים אני שם אברהם סגורקה, נכנס בגוגל, נכנס בגוגל, ואני רואה מה הולך, ולפעמים אני רואה שיש ברכות, ולפעמים אני רואה שיש ברכות בלשון נסגי נאור, בלשון טהורה. אז נו, מה שכותבים, שיכתבו, מה אכפת? אנחנו צריכים ללכת הלאה עם האמת שלנו. ודרך אגב, זה גם כן קורה באשר נוגע לעולם אורתודוקסי. יש רבנים אורתודוקסים שמתקרבים אליי ואומרים שהקדוש ברוך הוא יברך מעשיך. ממש, ממש. נו, אפשר עכשיו להגיד דברים בשם אומרם. יש רב אחד יוסי ביטון, אז הוא התקרב אליי, כן? אז הוא התקרב אליי, כן, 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 אז הוא התקרב אליי ואמר לי מה שאתה עושה וכולי וכולי וכולי. אתמול הייתי ברבנות הראשית ופגשתי רב אחד שאביו היה רב שהשפיע עליי המון בארגנטינה, רב גליקסברג, אביו. הייתי מתפלל בית הכנסת שהוא היה מתפלל, זאת לא הייתה קהילה, זה פשוט מאוד בית הכנסת, בימים הנוראים, היה דורש וכולי. אז אבל הוא השפיע עליי, היה אישיות יוצאת מן הכלל. וחוץ מזה, יש לי סיפורים שזיעזו אותי. אי פעם, אספר לכם תוך שניות, כשהייתי ילד, בן 12, בן 13, אז אבי היה יושב ממש מול הבמה, ואני הייתי יושב, בית הכנסת קטן, בית הכנסת, לכם הקדושים בפולין, ואבי היה יושב שם, ואני הייתי יושב שם עם מורה אחד, שנינו היינו מתענגים בדברי תורה. אז שאל אותי על רשי, זה אני רואה, הייתי ב-13-12. דרך אגב, אחיו של אותו המורה, הוא היה סופר בבית הרבנות שם, הוא היה כותב את הגיטין, הוא תמיד היה שואל אותי, מה אתה לומד? אז אני הייתי מצטט לו איזה דבר שבגמרא, אז היה שם את הגמרא כך, היה פותח כך, וילנה, נו. פותח, והיה צריך נגיד לעבור שני דפים כדי לראות לי איזה הוא פה. אוקיי, אז אני הייתי יושב שם, וערב יום כיפור, לפני תפילת כל נדרי, אז שם על פי המנהג החסידי, על פי מנהג החסידים, היינו מתפללים שם, אז מוצאים כל ספרי התורה, וממורזלו על הצדיק, ועושים איזו מן הקפה בבית הכנסת, פתאום, וזהו, היה יהודי, לראות רק את הדרת פניו, משהו יוצא מן הכלל. אז הדין, ירא שמיים, תמיד היו, זהו שהיה המגביה, היה מביא לחרך את ספר התורה, כשהייתי ילד, הייתי יושב שם, וכך שבשעת תקיעת שופר, שהיו עושים על הבמה, אז אני הייתי צמוד אליו בשעה שהיו קוראים את המזמור למנצח לבני קורח. אז איך חשבתי שהוא עולה לשמיים, ממש, הוא עולה לשמיים, את תנועותיו, ממש הוא אישיות יוצאת מן הכלל. אז פתאום אני רואה כשהוא עובר על יד אבי, לפני, עומדים להגיד כל נדרי, עומדים בשעה, נו, בוודאי שהוא ראה בעיני רוחו איך ששערי שמיים מבטחים וכו' וכו'. פתאום הוא ניגש אל אבי ושואל אותו משהו.
אני תמיד הייתי מברך אותו, כשהייתי מברך אותו, אז הייתי אומר לו, נו, תיכתב ותיכתב, לאלתר לסוף לחיים, כל הברכות שלימדו לי. אז זאת אומרת שהיה איזה מין קשר, קשר מיוחד. אז הוא שאל את אבי משהו. כשיצאתי מבית הכנסת, אז אמרתי לאבי, באותה שעה, מה שאל אותך הרב? מה הוא רצה לדעת? חשבתי שהוא בשמיים. אז אבי אמר לי משהו, והסיפור הזה בא אחרי שנים למוחי, ועכשיו אני הבנתי, רציתי להיות חימאי בחיים שלי. למה נכנסתי לרבנות? הוא שאל את אבי, אז אבי אמר לי, הוא שאל אותי איפה אתה. חזק הסיפור. איפה אתה? אז אני פגשתי בן אדם אחד, כאן ברבנות הראשית, והוא אמר לי, אתה זוכר את הרב גליקסברג בבונוס איירס? כמובן, לא, סיפרתי לו, אני הבן שלו. נו, אחד מן הרבנים שישב שם, אני מתאר לעצמי, אולי חבר מן הרבנות, בוודאי, אם ישב שם באולם שמלמעלה וקיבל את פני האפיפיור, אז בוודאי. וסיפרתי לו את הסיפור, תוך שניות קיצרתי את הסיפור הזה, ואז הוא אמר, בזכות אבי ובזכותך הגענו לקשר הזה. זאת אומרת, יש ויש, הכל תלוי. יותר מעורב בפוליטיקה ובאינטרסים, או פחות מעורב בפוליטיקה ובאינטרסים. לנו יש דרך, ואנחנו הולכים הלאה. אנחנו יודעים שמשמיצים עלינו. לי לא אכפת מי אני, אבל הוא, כשהוא היה ארכיבישוף, ועכשיו כשהוא אפיפיור, כמובן בתוך הכנסייה הנוצרית בארגנטינה, לא כולם מסכימים איתו. לא כולם, בשום פנים באופן, לא כולם. יש חלק ניכר וחשוב מן הכנסייה שנגיד, הוא אינו מוצא חן בעיניהם. לי נפתח עכשיו קצת לשאלות, אחר כך נמשיך עם עוד נושאים. כן, בבקשה. תציג את עצמך ככה ש... אני מקהילה בהרצליה, קהילה מסורתית בהרצליה, קהילתו של הרב גליקין, ובעצם אולי ציטטה שאני שמעתי מאדם שגם כן עסק הרבה שנים בשיח בין דתי, זה פרופסור ברנרד לואיס. והוא כיהודי שהיה מומחה גדול לאסלאם, היה תמיד מוזמן למפגשים בין דתיים. ובאחת ההרצאות על הנושא הזה הוא אמר, היינו נפגשים, הייתי נפגש עם כמרים ועם רבנים ועם מולות ודנים, ואנחנו היינו מסכמים ופותרים את כל בעיות הדתות, והכל טוב יפה עד שזה היה מגיע לאנשים שבאמת מאמינים. ורציתי לשאול אותך, באמת, דעתך, כי האמירה הזאת אומרת משהו, היא אומרת גם שבנושאים תיאולוגיים, הרי מה יש לנו לדבר עם אנשים שבאמת מאמינים בנושאים התיאולוגיים? לא, למה אתה מתכוון? ראשית כל, מי אומר שהאמונה דווקא, שהאמונה התיאורה היא דווקא באמינים, באנשים המתיימרים להגיד שהם באמת המאמינים? תראה, זה מאוד קשה. אני כמוך בוודאי מכירים הרבה אנשים בעלי ערכים מעולים ושאינם מקבלים את המצוות, נגיד המצוות הפולחניות, ואנחנו מכירים המון אנשים שמקיימים מצוות פולחניות, ובין אדם לחברו, אז התנהגותם היא לא כל כך, היא לא כל כך טובה. אז מה היא באמת, מה זה באמת אמונה? זאת היא השאלה שבימינו, מה זה באמת להתבטא באמונה, לחיות חיי אמונה? אז תמיד אני אומר, לחיות חיי אמונה זה ראשית וראשונה לכבד את הבן אדם. בן אדם שאינו יודע לכבד את זולתו, אז בבי אתה מאמין. כיבוד האלוהים עובר ראשית וראשונה לכיבודו של האדם. בין הקיצוניים, בין כל הדתות,
יש דברים משותפים. ודווקא הדברים השליליים. אז לא הייתי יכול להאמין כששמעתי לראשונה שיש מקומות מקלט מיוחדים בשכונות של אנשים שומרי מצוות לנשים, לילדים ונשים שמקבלים מכות מבעליהן או מהוריהם, או נשים שנאנסות. איזה איש יראי שמיים זהו? איזה מין יראי שמיים? בן אדם שאינו... אז רגע, מה העניין של הדו-שיח? העניין של הדו-שיח זה להראות, כשם שאומר חברי הטוב, שאפשר. ואיך, מה השוני שבין הדו-שיח ביני ובינו לצורת הדו-שיח הקלאסי? אי פעם פגשתי לפני חצי שנה את אנדריה ריקרדי, שהוא זהו שיסד את סן אג'יליו. הוא בן אדם, הוא היסטוריון, והוא בן אדם שעשה רבות בחיים. הוא זהו שיזם את התנועה הזאת, סן אג'יליו, והוא הצליח לעשות שלום במלחמות שבין השבטים במוזמביקה. אז הוא אמר לי, בן אדם מאוד פיקח, הוא אמר לי, יש משהו מיוחד בדו-שיח שלכם, שהוא מושתת על רגש של החווה. לכן אין אנחנו רבים. אני לא אומר שהאמת היא בכיס שלי, והוא אינו אומר שהאמת היא בכיס שלו. כך הם הדברים. אלא מה? אלא מה? האמת היחידה היא שיש קשר של כבוד הדדי, וברוב הימים קשר ידידותי מיוחד. על ידידות, על אהבה ועל אחווה מושתת הקשר שבינינו. ואז במה אנחנו יכולים לבנות משהו עם הקשר הזה, לתרום משהו לאנושות על ידי הקשר הזה? במעשים, החיבוק מול הכותל, זהו תוצאה, הוא היה אותנטי לגמרי, אבל פי שאנחנו ידענו בדיוק מראש שאנחנו רוצים לחבק זה את זה. וזה לא היה פשוט, כי הוא היה צריך לשבור את הפרוטוקול, והוא שבר את הפרוטוקול כדי לעשות את זה. אמרו לי כל מיני אנשים ממשרד החוץ ומשרדים אחרים פה בארץ ישראל, לא ייתנו לך לעשות את הדבר הזה וכו' וכו'. ואיש הפרוטוקול של הוותיקן כתב אליי, כשכתב לי כל מיני פרטים, הוא אמר לי, באשר נוגע לחיבוק שלכם מול הכותל, הרשות בידי האפיפיור לעשות את הדבר הזה. על פי הפרוטוקול, רב הכותל, הוא לא כתב רב הכותל, עכשיו אני הבנתי את הדבר, רב הכותל היה צריך להגיד מה שהגיד. למה? כי הוותיקן לא רוצה להכניס את האף אפילו חצי מילימטר, לא רוצה לנגוע בשום פנים, באופן, בדברים הפנימיים, בפוליטיקה הפנימית בישראל. ישראל דורשת שהוא צריך, כשם שהוא מברך את המופתי, אז הוא צריך לברך את הרבנים הראשיים, אז הוא הלך לברך את הרבנים הראשיים. אינני יודע אם הייתה לו הנהג מורה שם, אינני יודע. זה בתוך ליבו, אינני יודע. חס ושלום, אל תפרשו את זה, אל תיתנו לזה אף פירוש, אבל מה שכן ידוע זה שאם הלך למופתי, הוא צריך ללכת למוסד הרשמי של מדינת ישראל, ולכן הלך לשם. עכשיו, החיבוק שם בכותל הוא שבר את הפרוטוקול. ולמה? כי הוא הבין החשיבות של התמונה הזאת לעולם כולו. ואני שוחחתי על הנושא הזה, אני הייתי זהו שיזם את הרגע הזה. כששוחחתי איתו ביוני של השנה שעברה, אז שוחחנו על הנושא הזה, זה אפילו לא היה ברור לגמרי.
ובא אליסבטה פיקה לוותיקה ו רינה אותי, ואז אני אמרתי לה, אני חולל עם זה, והוא קיבל את החלום הזה גם כן. והוא קיבל את החלום הזה, וקרה דבר אחר שם מול הכותל. זהו הברגוגליו האמיתי, אם אתם רוצים לדעת מי הוא. הרי הוא אפיפיור, הוא עמד שם בתוך כל הטקס וכו' וכו'. אז זה שבר את הפרוטוקול, התחבקנו, ואני אמרתי לו, אתה יכול, הוא המלך, המלך של האפיפיור, המלך של האנשים, אתה יכול להמתין לי רק רגע, אני רוצה לשים את תפילתי שכתבתי בתוך נקרת הכותל, ועל יד מקומך, אז שם עמד מישהו, אז הוא הראה לי מרחוק, האפיפיור איפה הוא שם, ודווקא עמד שם מישהו שהראה לי, לא, לא, זהו המקום. אז, והוא עמד והמתין. והוא עמד והמתין. זה היה רגע מעולה. אז עלינו את המסרים שאנחנו משתדלים להעביר כדי להשריש בתוך החברה הארגנטינאית שהיא לא יודעת דווקא מה זה דו-שיח. מה זה? דו-שיח זה משהו מאוד עמוק. זה דו-שיח של מילים, דו-שיח של שתיקה, דו-שיח של עיניים, שאפשר להעביר מסרים עם העיניים. הוא ישב שם, זה בינינו לבין עצמנו, אף על פי שזה נקלט, הוא ישב שם על יד פרס. כל תנועותיו היו רגועות. והוא הסתכל עליי, ואני הרמתי, הוא הסתכל איפה שאני ישבתי, ואני הרמתי את המשקפיים שלי, ואשתי ישבה על ידי, אשתי מכירה אותו היטב, והוא מכיר אותה. פעם אחרונה סעדנו ארוחת צהריים יחד. אז הוא עשה סימן עם השפתיים שלו, וניענה ראשו כדי לברך אותה. והיא ישבה שם, יצא עם פרס, עמדנו שם קרוב, אז הוא זז. שיבר את הפרוטוקול, אני יודע. הוא עושה את זה איתי, וצריך לכל העולם. עם כל אלו שמסביבו. זה לא רק אני. אני מדבר מתוך ההכרה ומתוך האהבה. הוא באמת איננו אוהב רבות להיות פרוטוקולרי. אבל לא להיות פרוטוקולרי, זאת לא אומרת. לא להיות מסודר בתפילה, לא לשמור את הפרוטוקול במרכאות של התפילה. אני רוצה לתאר בפניכם מי הוא ברגוגליו. ואצלו הדבר של הדו-שיח העמוק של מעשים, של שיתוף פעולה. אתם יודעים שבחודשים האחרונים, מאז הוא נבחר כאפיפיור, אז התחלתי לחשוב על, שאלו אותי מפה, משם, מבחינה תיאולוגית, מה אתה אומר על הדו-שיח. אז כשהסתכלתי עליו ואיך שהוא נוהג, אז נזכרתי באותו הרמב״ם שם בסוף הלכות מלכים, מה חשיבותה של הנצרות ומה חשיבות האסלאם, שהם באמת עוזרים לפלס את הדרך נגיד, אצלנו ביאת המשיח, אז אולי תפרש את זה לעולם קצת יותר מתוקן מאשר העולם שאנחנו מכירים. דרך אגב, לדעת על מה מחשבתו התיאולוגית של ברגוגליו באשר נוגע לנקודה הזאת. שאלתי אותו אי פעם, כשהייתי סועד איתו בוותיקן, תגיד לי, מהו הצעד הבא בדו-שיח בין יהודים לנוצרים, על פי דעתך? אז הוא אמר לי, תיאולוגי. אז שאלתי אותו, תן לי ביבליוגרפיה כדי שאוכל לדעת. אז הוא העיר לי על שני ספרים. ספר אחד שאינו מוכר, שנכתב על ידי איזה מין בן אדם שנקרא בשם המשפחה שלו, פלר.
יש לו תיאוריה איך על, על, על הגאולה ועל התפקיד ששבטי ישראל הם בתוך שהם בתוך הנוצרים וכולי וכולי, אני יודע. אז יש לו תיאוריה, אבל המעניין שבתיאוריה הזאת, אם הוא מביא כל מיני מקורות, המעניין שבתוך התיאוריה הזאת זה שיש לנו פעולה משותפת איתם. יש לנו פעולה משותפת, זה שאנחנו, יתר על כן, בא אליי פעם איזה כומר חשוב מן הוותיקן, ואמר לי, אתה צריך להיות חבר של, להמשיך את הידידות שלך עם ברגוגליו. אז אמרתי, תשמע, זה היה במאי של, של השנה שעברה. אז אני אמרתי, אני ממשיך איתו, ואנחנו מתכתבים, אפילו הוא מתקשר איתי טלפונית, כשהיה אפיפיור, אני לא, אל תזניח את ידו, אני לא אזניח את ידו, מה, מה, מה זה? למה? כי הנצרות תבורך במידה שתלך יחד עם היהדות. הספר השני, שבבתי אתם מכירים, זה הנדר, לה פרומיס, של הרב, או סליחה, למה, למה אמרתי הרב, עכשיו, עכשיו אתם תבינו למה אמרתי. מה היה שמו? אהרון, נו, ארכיבישוף האמריטוס של פריז. לוסטיגר, לוסטיגר. לוסטיגר. כן, כן, כן. הרב. הרב, כן, הרב האפיפיור, שאמרו עליו, בראשונה אמרו, כשהוא נפטר, אז אמרו בתוך נוטרדאם כל התפילות שלהם, היה. ואחרי כן, בני משפחתו אמרו קדיש מבחוץ. אבל מה כתוב שם? יש משהו מעניין, בלה פרומיס. אולי זה תורגם, זה תורגם לעברית בשם הנדר. אז שם הוא, שם מקפשים כל מיני נאומים שהוא נאם בפני יהודים. הוא ידע יידיש פולנית מעולה. אז, אבל זה בוודאי בצרפתית הוא אמר. הוא ביקש מן היהודים שיהיו יהודים. והוא דיבר בצורה מאוד מאוד מפרשת על חשיבותה של מדינת ישראל, כמדינה יהודית, וכהנה וכהנה. עוד שאלות, יש כמה, אולי נעשה סיבוב כמה שאלות ביחד כדי... בבקשה, דיוויד. כן, דיוויד ברייקסון, אני דווקא רוצה לדבר, לשאול לגבי המשמעות של הביקור שלו כאן בשבילי, כמובן כסגן היושב ראש של הסתדרות הציונית העולמית, השיא של הביקור היה הנחת הזה על קבר הרצל, ואני באמת חושב בזה היה הרבה משמעות מסגירת מעגל. אני מתאר לעצמי שהאפיפיור ידע על הפגישה של הרצל עם, עם האפיפיור פייס העשירי ועל על כך שהאפיפיור אז סירב להכיר בזכות של העם היהודי לחזור לארץ ישראל, ואפילו אמר, אנחנו לא יכולים למנוע מכם להגיע, אבל שתדעו, כשאתם תגיעו... מישיב לך על המקום, יש לי תשובה כך. אתה צריך לדעת שהוותיקן שינה במשך 80-70 השנים האחרונות הרבה דברים. במיוחד ב-50 השנים האחרונות, החל מנוסטרטטה. אז זאת אומרת שהם באמת רואים צורך בשינוי של דברים. אתה רוצה לדעת בדיוק מה הפירוש של הנחת זר פרחים בקברו של הרצל. תסתכל בה לאובסרבטור הרומנו של יום שישי שעבר. יצא מאמר פורסם, אובסרבטור הרומנו זהו העיתון הרשמי, רשמי של הוותיקן. אז יצא מאמר של כחצי עמוד שכתבתי על חשיבותה של ארץ ישראל לחידושה ולאחיותה של תרבות ישראל. ועל מי התבססתי? על מורנו ורבינו רב מרדכי מרטין בובר, על ספרו בינם לארצו. זאת אומרת, ארץ ישראל לא רק, הסברתי בדיוק מה זה ציונות, והחשיבות של הציונות, ולמה נבחר דווקא שם ציון, כן, שיבת ציון וכו' וכו', כן? אז הם פרסמו זאת, בוודאי בידיעתו, והייתי יכול להדגים לך עוד דוגמאות שכאלו, כדי להראות את עמדתו
החדשה, אני יודע אם להגיד החדשה, אבל על כל פנים, עמדה שאני חש בתוך הוותיקן, בזמנו של פרנציסקוס. חצי דף, אם אתה קורא איטלקית, אם לא, תבקש ממישהו שיתרגם לך. מה? גוגל, לא, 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 אל תסמוך על גוגל. כן, שם. אז זאת אומרת שהייתה לא רק משמעות פוליטית, אלא גם תיאולוגית, בהחלכת הזה. אין, או, זה משהו, טוב שאלת. אצלו הפוליטיקה והתיאולוגיה הולכות ביחד. הולכות, לכן, אין לפרש, זהו שהוא עמד לפני החומה המפרידה בין ישראל לפלסטינה, אז אין, לכל המקומות הסברתי, לכל המדיה שבא אליי, ואפילו כתבתי מעבר ששלחתי היום לנסיון לבונוס איירס, אין לפרש את זה כמעשה פוליטי, אלא מה? הוא עמד והתפלל מתי יבוא היום והחומה הזאת תחרב. למה? כי השלום ישרור בין פלשתינאים לבין ישראלים. אז הוא לא עושה פוליטיקה מצד אחד, אמרתי לך, הוא בן אדם באמת דתי, אצלו אין פירודים, זה לכאן וזה לכאן. בן אדם שלם. כן, בבקשה? כן. שושנה בן דור, קהילת מעיינות ירושלים. לפני הביקור המאוד מרגש לכותל היה ביקור אחר, וזה היה הביקור בהר הבית. ואני חושבת שקרו שם כמה דברים מזעזעים מבחינתנו. קודם כל אני יודעת שהוואקף בכלל לא רואה בזה הר הבית, ואומנם ככה זה נאמר בעיתונות שלנו, אבל לגביהם, הכותל זה כותל ואין קשר בינו לבין הר הבית עצמו. ונאמר שהיו איומים פיזיים על מסגד אל-אקצא. מה האפיפיור יודע על היחס של העם היהודי להר הבית, וגם על מה שנעשה בהר הבית על ידי הוואק בשנים האחרונות, מבחינת הוצאת הרבה חומר ארכיאולוגי בלי בדיקה? שנים זה לא עכשיו. זה התחיל ב-1996 ונמשך במשך 10 שנים. בוא נעשה כמה שאלות ביחד. אני מבקש שנעשה קצת יותר קצרות השאלות, כדי שכמה אנשים, יותר אנשים יוכלו להשתתף. כן, שמי בצלאל פורטן, ואני למדתי ב-52 יחד עם מרשל מאייר. אני שואל אותך בבקשה, מה אתה חושב יקרה בתפילה עם אבו מאזן, פרס והאפיפיור? מה אתה צופה? מה הוא צופה? תודה רבה. עוד שאלות? כן, בבקשה. כן, אני גם רציתי לשאול על היחס של האפיפיור למוסלמים. אני מבין שיש איש דת מוסלמי שגם הגיע מבואנוס איירס. א', מה היחס שלך אליו? ב', האם ההידברות בין שלושתכם עזר משהו ביחסים בין יהודים ומוסלמים, שהיום זה הרבה יותר טעון מהיחס בין יהודים וקתולים? תודה רבה. כן, אלכסנדר? אוקיי, תודה. טוב, אלכסנדר לבנתן. מכון שכטר הוא בעבר הרחוק גם בסמינרים. מה זה רציתי לשאול? כלומר, אתה הזכרת לפני כן את המאמר של השל, של No Religion is an Island. ואני יודע, כלומר, אתה אמרת, כלומר, שאתה עברת אליו חלק גדול מאוד של הכתבים של השל, אוקיי? ואמרת קודם, כשהוא אמר, כאילו, מה זה הדבר, אמרת תיאולוגיה, אוקיי? והייתי רוצה, כלומר, אז נתת לו כתבים של השל, כלומר, למשל שחוץ מלתת לו את זה, גם כן החלפתם מילים, כלומר, מבנה תיאולוגית, הדברים שכתובים, אני שואל, מה? מתורתו של השל. כן. אוקיי, דורון? כן, דורון רובין, אני יושב ראש של מרום עולמי. שתי שאלות, שאלה אחת אישית. מה,
איך היהדות שלך התעשרה, התחזקה בעקבות הקשר הזה? ושאלה קצת יותר רחבה, הקשר שלכם הוא סמל, וזו הסיבה שאנחנו כאן יושבים וככה מקשיבים לחוויה שלך. האם אתה ממליץ לנו גם כן לצאת ולחפש את הכומר, את הבעל בוסט הקתולי כדי לנהל איתו גם כן? יש עוד איזה. שלום, יזהר הס, התנועה המסורתית בארץ. ראשית אני רוצה להחמיא לך על העברית, שהיא מרשימה בצורה יוצאת דופן. אפילו הייתי אומר מרשימה לאין ארוך מהעברית של הרב הראשי הראשון לציון שברך אותך אתמול. באמת רבותה למשני. דבר שני, שתי שאלות. אחת לגבי הצילום, שהוא האימג', הצילום מיד הכותל, שהוא האימג' של הביקור. זה היה רעיון שלך, של האפיפיור, מי, איך בדיוק זה התאבד? של החיבוק? כן, של החיבוק, זה בהחלט האימת שישאר מהביקור הזה. דבר שני נוגע לשאלה לגבי הרבולוציונריות של האפיפיור. לא מזמן הוא עשה כותרות בארץ, אני לא יודע עד כמה בעולם, לגבי התבטאות מאוד ליברלית שלו ביחס לאוכלוסייה הומו-לסבית. שזה שינוי מאוד גדול במדיניות של הכנסייה הקתולית, רציתי לשמוע את הניתוח שלך לזה. עוד שאלה? אני רק רוצה לברך אותו איכשהו על הדברים שלו ביד השם. את מי? את האפיפיור. אוקיי. שתרב. הוא גילה את עצמו כאיש דתי אמיתי, הייתי כמעט בדמעות. לשמוע את המילים האלה ולהבין כמה עמוק הדת שלו. ואני מאוד שמחתי לשמוע את זה, ואני מקווה לטובות מכל הפגישה שלנו. טוב, נת, הביקור, אודות, תראו, הוותיקן יודע בדיוק מה הולך בעולם. יודע בדיוק, יש לו כל מיני מחלקות של מחלקות, ונכנסים שם ב-Secretary of State ושל הוותיקן, אז רואים שהממסד שלם בממסדים וממסדים, הם יודעים בדיוק מה הולך. אבל מה?